השעה 6:27 ועוד החיות אדם המטומטמים האלה מירושלים ממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח של השבב הסוסית הכושל שלהם ככה בתוך המוח עם החשמם, והם עשו לי את זה גם במשך כל הלילה וגם אתמול במשך כל היום. הם קופים עליי זמזומים בתוך המוח ותקיעות בעברי הגוף במשך כל שעות היממה, במקביל לכך שהם עולים ממני לכזה עם יחסי מין ויחסי אישות, ונוהגים לבצע בהטרדות מיניות בכפייה ומעשים מגונים בכפייה באופן קבוע ומתמיד. בהמשך לכל מה שסיפרתי לניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי, והם עושים לי דברים פוגעניים במוח, החיות האדם האלה שכותבים שגיאות כתיב בכלל ככה בתוך המוח ימח שמם ושם זכרם. 6:28 בבוקר ואני בכלל רוצה לישון. התעוררתי לא בגלל השעון המעורר, אלא בגלל הזמזום העוצמתי שהם עשו לי בתוך המוח ימח שמם ושם זכרם בהמשך. זאת אומרת, בגלל זה לא חזרתי לישון בהמשך לכל מה שסיפרתי. השעה 6:28:17 בפברואר שנת 2023, ואיך שאני מדבר עכשיו, תוך כדי שאני מדבר, כל המוח שלי מזמזם ומצלצל, ובקושי אני יכול לחשוב עם אח שמם ושם זכרם.